אנחנו צריכים, אתם יודעים על מה לעבוד בתקופה הזאת? לעשות טוב בעולם. להסתכל בעין טובה על השני. אז הוא עבר דירה, קנה דירה חדשה על הבריאות. אומר לי, שתוראית, וואה, ברוך השם, שיחק אותה מסכן, בסוף הלך, דירה חדשה. הלך, תאמין לי, אנשים. מה אכפת לך? מה אכפת לך? תגיד לי, כבוד הרב, זה האוטו שלך או זה האוטו של הנהג? מה אכפת לך? תגיד לי, אתה משלם לי את האוטו? מה זה? בואי ואבוי, מה זה ככה? עצם השאלה, תגיד לי, כמה עלה לך הבית? עצם השאלה, תסלחו לי חבר'ה, זה שאלה שעל פי כל הדרך ארץ קדמה לתורה, על פי כל הכללים ההלכתיים וכל... זה פסול. אל תיכנס לו לחיים. אתה יודע מה מוטל עליך כעת? לברך אותו. מזל טוב. התחתנה, אחותי יקרה, מזל טוב, איזה יופי. אתם יודעים כמה הערות אנשים מהירים? למה להעיר? למה לראות רע? תראה טוב. אני אומר לכם, אדם עושה חסד, מסתכלים על הרע שהוא עושה. דברים כאלה, אני מדבר אתכם, דברים כאלה. תעשה טוב, תראה רק טוב באנשים, איזה כיף זה. תכבד את כולם. אתה מתפלל על השני, השם קודם כל את האור אצלך מוריד. אתה מסתכל בעין טובה, השם מוריד אצלך את הטוב. הוא מברך אותך. לכן אתה רואה אנשים, מה תזלזל בהם? ראית אדם, ראית את אחותך, באה, לא יודעת, ברוך השם מתחזקת, מגיעה מאיזה מועדון, לא יודע, מגיעה. מה זה ככה? תברכי אותה, תגידי לה שהשם ישמח אותך, תחזיר בתשובה שלמה. גם את זה אולי אל תגידי לה, שלא תיפגע. אני אחזור בתשובה, תחזירי בתשובה, תגיד לך. לפגוע בבן אדם אחר, אצל הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים, אם פגעת בבורא עולם, זה גם על הפנים, אבל בורא עולם אומר לך, שמע, אני ואתה נסתדר. ניפלנה ביד אדוני, כי רבים רחם. אומר השם, אני מרחם, אני איתך, אני מרחם, אני מחכה לך. אבל אם פגעת בחבר שלך, וואי וואי, פה זה סכנה. לכן כל מי שיש לו סכסוך בבית, איזה, לא יודע מה, משהו עם אשתו, היום תגמור, תבוא, תשלח לה איזה אס-אמס אם יש לך, תשלח לה איזה הודעה. אשתי יקרה, תאמין לי, אני אוהב אותך, את אישה הכי טובה בעולם, גדלתי את הילדים. את נכנסת לניתוח בשבילי, הבאת לי ילדים לעולם. ניתוח של סכנת מוות. בעלי היקר, אני יודע, אתה יוצא לעבודה כל יום. יגיע כפיך כי תאכל, אתה מתייגע. אני מעריכה אותך, בעלי. אבל בעלי בטלן, כבוד הרב. תגידי לו, בעלי, אני שמחה שאתה קם ב-11, תאמין לי. אתה מנקה לי את הבית, מטטל לי את הבית, הגינה. אפשר למצוא טוב בכל דבר, תאמינו לי, חבר'ה. ואם אנחנו, תקשיבו טוב, רוצים שבורא עולם יהיה איתנו בבית, זה לא מספיק שניקח את התורה. מה אנחנו צריכים לעשות לו חדר? איך עושים חדר? מה הוא רחום? אף אתה רחום. מה הוא חנון? מה הוא גומל חסדים? גם אתה תגמול... מה הוא מנקה את הלכלוך שלנו? כשאנחנו חוטאים, חבר'ה, מי מנקה לנו את הלכלוך? אומר רבי משה קורדובר, או בורא עולם מנקה את הלכלוך. הוא שומר עליך. נכנסת לשירותים חוץ מהכבוד. ראית אדם לכלך והלך. בבית. תנקה, מה קרה? מה, אני נקה את הלכלוך שזה שנכנס לפניי? כן. למה, השם לא מנקה לך או לא מנקה לך את הלכלוך? יש פה אנשים גרים בבניין? יש פה אנשים גרים בבניין? אתה נכנס למעלית, רואה לכלוך. אל תהיה כמו אלה שמצלמים, שולחים בקבוצה של הבניין. איזה אנשים תת רמה אתם. אז מה אני אעשה, כבוד הרב? קח סמרטוט תנקה, קח סמרטוט תנקה, שים להם את הבוסם הזה, חרמין, איך הוא נקרא? לחרמין הזה, יש לו ריח רציני. מי שיכנס הבא אחריך, ישלח בקבוצה, חבר'ה, החברת ניקיון היו פה היום? אל תגיב. אל תגיב, אל תגיד זה אני. אתה יודע למה? הקדוש ברוך הוא רואה אותך עושה דברים בסתר, יושב בסתר, עליון. וואי, וואי, אתה עליון אצל הקדוש ברוך הוא. גם עשית חסד, גם עשית טוב לאנשים אחרים, גם עשית נעים לאנשים. וואי, וואי, אתה יודע איזה זכויות. אתה נדמה לקדוש ברוך הוא עכשיו. אומר הרמה, כל המציאות של האדם בעולם להיות דומה למי שאמר והיה עולם. איך אני אדומה לו? איך? איך אני אדומה לו? אני חושב איך לעשות טוב לאשתי. כמו שהשם חושב לעשות תמיד טוב בעולם. חבר'ה, העולם הוא יפה, העולם הוא כיפי. אנשים עושים אותו רע. אנשים עושים לכלוך בבית. אנשים מריבות בבית, שנאה בבית, לא צריך את זה. אל תגידי, אל תגידי הוא. את תהיה, אתה תהיה. אל תגיד, אני עושה טוב.